שלנו פה באלוני יצמק. במקום שאני אסביר מה זה אלוני יצמק, אנחנו נותן לילדים שמאוד מתרגשים בחוץ, ככה לתאר את אלוני יצמק בשיר, בריקוד, וכמובן במוזיקה. אני רוצה כבר עכשיו להודות כל המורה מוזיקה. דינור, שלום, שבינה הצדנית היית של קאסה מוזיקה דינר עולי יצחק. אתה לוקס גירו להספיק לבוא את שם סלנו קאסה מוזיקה, וספיר לוי כך שתף את זה. אלו, דארי, מוז, מוזים, סבא, דיה שואו, עשתה פרינג קונטק, פרינג דאנס ומוזיקה. אוקיי, אני רוצה להציג, מיכאל בורכיס, דירקטור צ'נטו במוזיקל. בורכיס, דין צ'נטו מוזיקל, דין אלוני יצחק. מילה מקארו, מנהלת המקהלה באלוני יצחק. מילה מקארו, דירקטור הבור, דין אלוני יצחק. נטליה, נירודין, בחוץ. מורה לפסנתר וקרן שהיא מורה גם כן ללהקה, להקת זמר. ועכשיו נתחיל, נתן לילדים לדבר. שקרו נטליה מקורת, פרופסורה בפיאן. קרן. קרן פרופסורה. טוב, צ'קר את כאן. עכשיו אני מזמין את ז'אנה, מוניקה. בהצלחה.